נשאר פתוח מי שם את הפצצות אצלנו. ואנחנו חשדנו מאוד מאוד בש"ב. היו כמה מועמדים. היה חושיסטן, אז היינו בעיצומה של המלחמה נגד אבא חושי בעיריית חיפה. אבל אמרנו, לא חשוב מי, האחראי זה השב"כ, ש"ב, הם צריכים למנוע והם צריכים לחשוף, ואפילו אם הם לא עשו את זה בעצמם, הם אחריות עליהם. ופרסמתי כמה מאמרים ואיסר הקטן, שמילא שנא אותנו כל הזמן, שנא אותנו עוד יותר, ואז היה לו רעיון גאוני. העולם הזה בסך הכל, הוא אמר שהעולם הזה זה אויב מספר אחת של המשטר. הוא כתב את זה באחד הספרים שלו. בוא נקה אותם במקום הכי רגיש. זה עיתון עני, אין לו כסף, מודפס על נייר גרוע, עם מספר עמודים מוגבל. אנחנו נגייס כסף, אנחנו השב"כ, נאסוף כסף מהמקורות שלנו, ונקים שבועון דומה, עם הרבה יותר כסף, הרבה יותר עמודים, נייר מבריק משובח, וכך נולד רימון. בהתחלה אנשים לא הבינו את זה, אנשים כמו יעקב אגמון היה שותף לזה בהתחלה, וכל מיני כאלה. במשך הזמן לאט לאט אנחנו חשפנו את זה. מתי זה נחשף באמת? כשהם התחילו, בהתחלה זה היה ככה בלי קו ברור, זה היה נחמד כזה. זה לא העביר קורא אחד מהעולם הזה לרימון, ושאיסר הקטן לא הבין את העולם הזה. לא הבין שבין העולם הזה, בין הקוראים שלו, נוצרו יחסים שאני לא חושב שקיימים בעולם כולו, שלא היו לנו קוראים. גם היו קוראים כמובן, אבל בעיקר היו לנו אוהדים, היו אנשים ואני טיפחתי את זה במודע, שהקוראים שלנו הם לא קוראים, הם שותפים, והם עוזרים לנו, והם מספקים לנו מידע, וזה משפחת העולם הזה, ואני טיפחתי את זה בצורה לגמרי מכוונת. ולכן זה פשוט לא עזר, הם לא עברו לרימון. הם לא קראו אותנו בגלל הנייר המשובח והצילומים המרהיבים.